Von allem Erschnigel, das Aine von Ajonte, von Asincho, wie Reb Shimon bei Jehoi hat nach mir dir gewähren und Machris gewähren und Befasten gewähren, also sie jen Simchose, und jen Simchose in Asami Neffen, also viele Asami von der Gdeel Israel bis Mann Hoariza, hat sich nie gewähren zu sagen, nachhin, בכל יום ויום, ובשמש מפונלו שנעשי פוריך, ביום השבוסס ויומים טבעים, ובשעה סרט איכת גזוקת, עם דיין פולג בימר, וגיוון הטיינה, נקובלן, לפמרב שימן בגרחוי, צועריזר, אבל קומצוס, אז ביום שמחוסס, זו ברצון נזם מזרח, ודנוח עוד ינת רק הגעת, הנינש, ודעשה זך נית רוגל בכלל בצדיקים, הנש לצדיק ליטב, ואף על פיקנז אין דם פל, ומבייסטס, הדעשה פרבונדן, כדי צו בבורן נוחמר, הפיפול שדאו זיין די שמחה בגין לג באמר, ידע הדובר היצי מן הכלל לגמרי, אז לגוון הנש איך לצדיק, und was dann noch mit Farsen gewesen war, das Gufe, ist der Kirchitz Achidisch. Also ist es, wenn man sagt, Nisar, auf nicht mit Farsen sein, aber Dover, Bild, Tirozui, auf viele, auf der Balchai, Allahs kamen, wir kamen auf die Menschen, auf die Medabri, Allahs kamen, wir kamen auf die Jiden, Allahs kamen, wir kamen zwischen Jiden und Gufe, Azami, was wird jetzt gesagt, nachhin, eichet, na sehne Zeig, was andere sagen nicht, und hat sich sicher gewusst, wenn Gdusha sei jemand nicht sagen, und Afol Pekin hat er Machlid gewonnen, und hat es mit Farsen gewonnen, wegen seiner Chlote, und hat nicht nur der Falkin Teines nicht gehabt, und hat erzählt das gar bis Schwache, כדי צו בעוויזן הפיפול שאיך סיין דמיניון גופר, איך אין דם שלילה סדובר, הפיפול שנגיע, צזן סומר, בשמחות ופורדפשים בגחוי, ודוסת הליניה ושנגיע, צי אידן, אפילו ניט אידן, על כל העולם כולי, ודפשים בגחוי, זר דבס הגזוק, זר יש בני עליו, והם מועטים. דעת כדי כך, אז אם שניים מהם בלייבת הסמר נית ורב שימן בגחוי ורב אלעזר בני ובסבי סטייפס וגורגוון הבני יחידי ועל כל פונש מחתם דפון הפיסם הכי גורלו וסבר דרך נוח נספשת ונספסים בכל מוקים יש להם הדמטם בזה אף צונוח מרר מרגיזן דגרלוס היניה פון השמחו בגיים שמחת רב שימן בגחוי ונוח מרר אז ביברדה את שמחת רב שימן בגחוי איזה עניון נדר דו גברן ואוסטוירוסי ומנוסי ועד כדי כך אז אפילו אז הם פוסקים עבדה ברינגן הדוגמה אוסטוירוסי ומנוסי ברינג מדוס מרב שימן בגחוי וחברוסי וחברי דולי וזייני תלמידים וזו ורן זה אונגרוף נית בשם תלמידים או בשם חברים שלהם. הבוויזנת נדן עניין נסגבן החברוסי ביניהם ונסגבן הנחדוס ביניהם ביז הסוורת והמציאס אחת. וזו סדר במיוחד נגיע צו תלמידי רבקי ומצו רבקי ונגיע צו עניין צו ספירה סעימר. אז עזיין דרנוגו קובד זה בזה. ודוסי דרך הרבונדן מדמקים, ונקלל גורדל בטל וסלבקי ועד גזוק, ואהבתו לרחו קומך, בוורנטרוס הזול זיין הזה, ביס קומך ממש, ובפרט נח ומזוק רסכת, ידע תוג נח קדם התפילה, צוק מנדוח המקבל, המנים מקבל עליה, דמיצווה ססה, ואהבתו לרחו קומך, ומזמידה יקד הזול זיין דווקא בדיבור,
כדי זו זי פרבונו מצחי מישהו מצויס הפה, ופרבונו מתייסי שבדיבו ניתנו במחשובו, ובאכלות הסטייבי שבמחשובו, בסדה פריסקו מבדיבול ודיבול, וזכקים בספוסר הווה מייסי, דסקלו לנזיך, איך דריני נעשי אין לבדיבול עצמאי, ובמיוחד נוח, אבהבת ללכה כמיך, איזו דריקי לזו לריסקו מבפייל, ביזי נעשי שבפייל, אותו דסיך את הקלו נזיך, דריני נעמייסי כפשוטי, וכנסף הבדמינים הדיבור והאבצול לאחר כמיך. הלחס כמה וכמה במחשובו, אינוך מרע, סדף איך את הריסקו מבגולי באילום, עונדי בנדיק פונדמינים הצדוקו, ודוסי דך כמדובו במיוחד נגי אצל רפשימים ביחוי, ועצרת סגיהת השחס מיוחדו צגולה המיטיס והשלימו, ועצרת סגזוג בזמנה, יחלני לבניפתי כל העילם כל מן הדין, הלחס כמה וכמה פונדמינים הגולוס, אז הוגלך קומן דגולה המיטיס והשלימו, ונדנוך ממשיך גוון, אז אם שכון זין אז עבדות וגנוג אין אינר, ונאב דסי דרעיני דסי אני ודסי רבשימן ביחוי, ונאחץ ועבדיש לקשר זה, was wie steht bekam und bekam ist, ist auch da wie steht er die Choye, amol mit Analef und amol und amol on Analef, ist bei Rebschimit bei die Choye steht wie Schlemus, und befragt wie er steht die Pnimisatera, was bei mir sagt Pnimisatera gestanden bei Golo und bei Nigle, und wie der Rebbe Marashi mit Weir Baruch, was auch Milach Atchila Ribe, und die Sphäre schlägt sich der Inni von Tiferes, schieb Tiferes. Und das hat der Scheiches mir Chodo mit Heitsch behehen. Und das ist auch die Sphäre von Sphäre Sahin von Lamed Gimel Behemer. Und das ist auch die Sphäre, was mit Eschto gezählt. Und hat er der Scheiches mir Chodo zu Tiferes, schieb Tiferes. Der Inni von Sphäre Sahin ist nach Jilch und Mechail Al-Khoyim. הליכות בכלל לזרדוי שני יפני, ושתצח ויסהלכתי בשיחכם, ומדנוך ואיר בחסכם כמימי ושתי כמיס, אז זה הליכה מלמיילו למטו, והליכה מלמטו למיילו, יקום צח צוזמן דה מלמיילו למטו, ומלמטו למיילו, על דרך ובאונזה ספירה סיימר, וכייסר דוס מיל במטו ומיילה ביסטה שלימס וחמישים יאים, ונגייסר זה אינט מלחייל ולחויל, ויז מקום צהית שבהיד, ונצוויתר איפן ההליך, וזכריך ידוי נווי דרוכניס, וזכאילה ואילה דיבר על הקים חיים, ידו דעיני נספירה פונטיפרה שבקיפרס, ודפר זכריך דפייך זין בכל עניוני וסלפשימן, ביחוי עוד מייפיץ גרן. וסיקר עניוני זו כמדובר תירוסי ומנוסי. וניקר עניוני זו כבר מגוון דלימוד הניסטד פנימי שבתירו שם בזמני נית ודריני פומסי מרכובי לימדים אלא ביוחד וברמז וכולו. וסי גוון דווקא בגולה ודלימוד הניגלה וכמבואים אין דדרושים פה מהרש כאומור, אז ארת מאחד גוון פנימיס התאיר וניגלת דתאיר, ונן פשטוס גלן פנימיס התאיר נפן פה ניגלת, וגלן פניגלת דתאיר, וסר זה גוון נהנה פה דגרסי תלמויים, ודחמישה תלמידים הויו להם, וזכיחת גוון דרינה פה ניגלת בהם בגדלס, בי בבסיס, בהתאם להליך אסאילם להם, תענועים, ידיכת בהם גוון בבית זכם צוזמן, ניגלי ננפן, מתנחייס, פנימי סתירו, ונדמפן פרבון מתחילי שבנפש בגולוי, על דרך זה איכת, דרפן פנימי סתירו, ונפן פניגלו, ונפן פניגלו, ונפן פנימי, כמוסקר ליל. ודוסי זה איכת דריני ואיכת מדס מקשן, מתחלוקה לצדוקה,
קודם מגיד המטבע, העניין של מטבע ושווי כסף, ודנוכי דן מקבו, ידוסגית מורוסי ובריטסס משולים, הפניון של צדוקו כפשוטו, הפלחך יש נפש רוני, ודוס הל תשצו, ודוס וסיידר ידונה להיד, ואני זכי נעמם ידמאמצה פונגולוס, וסגול וסגולו משלוחה נעביהם, ודומת דורתי דוח כיסוד השלימי בשייטי, ודן דרי סומך על שולחה נובי, משנקי ומגפינצח אינגולוס, איזה חשתית בנגייס הרבשינן ביחוי, אדמי בכלל נגוון דריני נחולים, וכידוע איכת אינדיטדיושים פרדבילו פרישר, וכמדו ברכם הפומים, ועל דרך זה איכת הראשון הידוע אדמי כנחול בנגוון, ואיד ורוא איקר, המזור נדף נונקומן סו פירושים, סיוג גוון דחורן, סניג גוון דחורן, ולסיכום תקף ומיד, תגולה המיטיס והשלים על ידי משיח סדקנו, ואת איס חורן בכל העולם כולו יונח מרד, את כל עניון שבגולוס, ואת הרנגשטר בגולו, הלופה של לילם, בנביז בדיוסוור תכת נירמס, עם איס אבך, ומשתולת הרי מענלוס ומיטן פונגולוס, ואת גלייך דר גולוס נסעמי מיטן פונגולוס, ואת איס גולוס ופשטוס בגולו ובפירוש הפושט, ואת גלייך דר איני פונגיובו, וסוות גלייך דר גיולו, הכל גיולו חדו, ואת חד בפשטוס, המהודם איני פונמטיב ומנועים שבע סחנים גם יוחד, ודוסר דר קים פונבהפצו ברחו קומכו, ודוס להדר בפגיע בזה, שזה גברך דמיני פונגולוס ותגמור למבאי, שמשיך תיומה, וסיומה זה חכת פרבון מתאיר, ודוס החכת דר פירש הפושט אין יומה. ואיני פעניק אהבה לאיר, יגיעים, ודוס על זין תקף ומיד ממש ולא יקווה מפיל כהרף פיים, ובפרט כמדובר פרבינטן דוס מתחלוקס המטבעיס ודוס גוף פברטי נלפן וסטקף ומיד במילה זכר תקף ומיד אכלות נחדים מבקום די מטבע ידר מחלק לזרח נחמסי זין נינן הצדוקו נחמר וידפיר מחלק גבן ומסי זין נמרקאים זין בהגדם ולא איקווים אפילו כהרף עין, אף על פי ואף בלילה זכנית, זמן צדוק, וזה רבצו דייסה, מגיד את הגבה של צדוק. קומן דוס לגב מייחד בלילה ועד רבה, כל הזוריס בזה ומגדים בזה, יתהרי זה משובוך, וצדוק עושה רגיסה, הקודש ברוך הוא מתיידר עידן ומטל עידן, ונדברין גלר דגולה המיקיס והשלימה, noch eine Sekunde Tfilas habe ich von Lagbeine und eben mit Mamschich und Krishma Shalamite von Lagbeine und eben mit Mamschich und Kolo in Joni was kommen in Lachri Tfilas Arvis von Lagbeine und Tfilas Heime von Lagbeine was Matrishin auch getan und der Rieke las kommen klar der Kim hat Tfila כמדובר כמה פעמים החידוש גודל, הדווקא ספירת מצוות וספירת פעימה, קום גלייך נורדל ודר אמירת יהי רוצים, שיבונו בסמיגדוש, וזרוזיים עם הנפם, פונעומי סלע, אז הרי ביניה מיסי ודוסר דריניה פונסלע, ודוסר דווקא במיגדוש עד נקנו נוידךו, ובסיכון גלייך הרוב מלמדלו למטו ודות שתיתי שאין המוכנו בשלימוס קונטר גלייך הרוב נוח קדם ההמשך בכל עניין המילו וכמדובר נוח קדם ההמשך פון קרישמי של עמיתי פון לג באמר וקדם ההמשך פון האכיל הסודה דיבה זן איזה שנגן האכיל הסודה לג באמר איכת בלילה אבל על כל פון מזמינתם, אפס בלילה לאחרי, תפילס אביס, ובצל בדור דרוב קומצו עם בריס הגוף,
ושמרתם לנפשי שיכם, אם נוח קדם לזה, הוט מגלר דצדוק, איסה הקודש ברוך הוא, בכל לכת ואחס מישראל, אז בנערינו, בשכנינו, בבנינו, בבניסינו, כפינת מזכים, ענה נשמה את רכף ומיד, אין ארץ ישראל, ודורת מגוף ירושלים, מיר הקדש, ודורת מגוף אין הר הקדש, ודורת מגוף אין מקדש עד נקנינו ידכו, ביז אין קדש הקדושי. אמן.